שוב הגיע הזמן הזה בשנה שבו אפל חושפים את האייפונים החדשים, והשנה סדרת האייפון 15. אז מה היה לנו שם? אפל וואץ' סדרה 9, אפל וואץ' אולטרה 2, אייפון 15, אייפון 15 פלוס, אייפון 15 פרו ואייפון 15 פרו מקס. סרטון קומי שבו אפל מראים לנו שהם לא מפחדים מאף אחד חוץ מעם האדמה, ובשקט בשקט בסרטון יוטיוב שיצא אחרי השקה, גילינו שגם האיירפודס פרו 2 יגיעו מעכשיו עם עכבר USB Type-C. אפשר לומר שהשמועות היו די מדויקות, יש כמה דברים ממש שווים ויש כמובן כמה אכזבות, אבל לפני הכל, מישהו צריך לשלם על כל האייפונים האלה שאני הולך לקנות. החלק הזה של הסרטון בחסות NordVPN, שבאמת נותנת לנו כל כך הרבה דרכים לשמור על עצמנו ברשת. זה מתחיל כמובן מהבסיס, רשת וירטואלית פרטית, שמייצרת לנו כתובת IP זמנית שממנה תוכלו לגלוש בלי שידעו שזה אתם גולשים. כל פעם שאני בחול, כמובן שאני מיד מחפש רשתות וי-פיי חינמיות, אם זה בשדה תעופה, או בבתי קפה, או בבתי מלון, או אפילו סתם לפעמים ככה ברחוב. ובכדי להיות בטוח שהמקומות האלה לא יאספו עליי נתונים, או לא לתת לגורמים זדוניים לחדור אליי למכשיר, זה סופר חשוב. מעבר לזה, NordVPN מייצרת לנו דוח שאומר איזה סיסמאות שלנו דלפו לרשת ושאנחנו צריכים להחליף אותן מיד, שזה עוד דבר שאסור לנו לקחת בקלות דעת. כל הדברים האלה קורים במקום אחד באפליקציה של NordVPN, אז למחיר מיוחד כנסו ל-nordvpn.com/garini, ואם תעשו תוכנית לשנתיים תקבלו 4 חודשים במתנה. והכי חשוב, אין כאן סיכון. ניסיתם, זה לא עבד לכם, תוכלו לבטל עד 30 יום ולקבל את כל הכסף בחזרה. קישור בתיאור הסרטון. ותיכנסו, כי זה ממש חשוב לאייפונים שהלך לקנות. נתחיל כמובן ממה שהכי מעניין, סדרת האייפון 15, כאמור גם השנה, 4 דגמים, הרגיל והפרו בגודל 6.1 אינץ' והפלוס והפרו מקס בגודל של 6.7 אינץ'. ה-15 ו-15 פלוס מגיעים בצבעים בהירים מאוד, ורוד, צהוב, ירוק, כחול ושחור, ודי מפתיע שאין בכלל צבע לבן. דגמי הפרו מגיעים בצבעים קיים אבל יותר סולידיים, שחור, לבן, כחול וטיטניום טבעי. ברמת העיצוב סדרת ה-15 מאוד דומה לדור הקודם, אבל הקצוות כן מרגישים קצת יותר מעוגלים, מה שאמור להיות יותר נוח לאחיזה. דגמי הפרו מגיעים עם מסגרת חדשה עשויה מטיטניום דרגה 5, מה שאומר לפי אפל שאלה אותם חומרים שבהם משתמשים בכלים שטסים לחלל באייפון שלכם. הטיטניום מגיע במין גימור משופשף כזה, והאמת הוא נראה מהמם, אבל מה שהכי חשוב הוא יותר קל, ומי שמכיר אותי יודע כמה התלוננתי על המשקל של הפרו מקס, ועכשיו הוא קל יותר ב-19 גרם מ-14 פרו מקס, שזה ללא ספק יתרון ענק. אגב, לגרסאות הפלדת על חלד של הדורות הקודמים גם הייתה בעיה מאוד קשה של שריטות, הם ממש בקלות היו נסרטים, וזה היה ממש מבאס, אני רק יכול לקוות שהטיטניום באמת גם יותר עמיד לשריטות. כל סדרת ה-15 קיבלה מחבר USB Type-C, לא להאמין שלקח לרגע הזה כל כך הרבה זמן להגיע, אבל כאילו אל תשמחו, זה אפל, אחרי הכל. אייפון 15 ו-15 פלוס אמנם מגיעים עם USB Type-C, אבל הוא עדיין בתקן של USB 2, מה שאומר שהוא תומך בדיוק באותן מהירויות של מחבר הלייטנינג הקודם. אכזבה. דגמי הפרו ופרו מקס מגיעים עם USB Type-C בתקן USB 3, שנותן קצב העברה של עד 10 גיגביט, שזה סבבה, זה ללא ספק יותר טוב ממה שהיה עד עכשיו, אבל במעמד הזה זה צריך להיות הכי טוב. מה שכן, בעזרת התקן USB 3 ניתן עכשיו במכשירי הפרו לצלם ב-4K ב-60 פריים בשנייה בפרו רז ישירות ל-SSD חיצוני, אם זה משהו שבא לכם לעשות. עוד משהו ייחודי ל-15 פרו ופרו מקס הוא כפתור האקשן. במקום מתג הצלצול, זה שהיה מעביר בין רטט לצלצול, נמצא הכפתור שאותו ניתן לתכנת למספר פעולות או להתאים אותו אישית למה שבא לנו שהוא יעשה, החל מלהעביר למצב של רטט ועד להפעיל קיצורי דרך או פנס או מה שמתאים לכם. כן, די דומה למה שהיה לנו באפל וואץ' אולטרה. ומנגד האייפון 15 ו-15 פלוס עדיין מגיעים עם אותו מתג מוכר. מה שכן, ה-15 ו-15 פלוס קיבלו את האי הדינמי שהיה עד כה רק ב-14 פרו ופרו מקס, שזה חביב ביותר, אחלה אי דינמי. ברמת המסכים, המסך של דגמי הפרו ופרו מקס נשאר די אותו דבר, אותה רזולוציה, אותה בהירות, אותו קצב רענון משתנה. מנגד ה-15 ו-15 פלוס קיבלו שדרוג לבהירות, ועכשיו הם די זהים למה שיש לנו בפרו, שמגיעים לבהירות C ב-HDR של 1600 ניץ ועד 2000 ניץ בהירות C בשמש ישירה, שזה אחלה. מנגד הם עדיין בקצב רענון של 60 הרץ ואין קצב רענון יותר גבוה או משתנה, שזה אכזבה. דגמי הפרו מגיעים עם מעבד חדש, ה-A17 פרו. כן, אחרי שהתרגלנו לשם A משהו ביוניק, עכשיו המעבד הוא מעבד פרו, ונראה שאפל הם באמת בתקופת הזהב של המעבדים שלהם, כל מה שקורה עם ה-M1, 2, אולי 3 עוד מעט. ה-A17 פרו מיוצר בטכנולוגיה של 3 ננומטר, שזה כאילו ממש
ממש ממש קטן וקשה לעשות, וכל הכבוד להם. הוא מגיע עם מעבד גרפי חדש שכולל 6 ליבות במקום 5 שהיה בדור הקודם, בנוסף ל-6 ליבות CPU ו-16 ליבות Neural Engine. מאוד מסקרן אותי לראות מה מעבד כזה יכול לעשות. נראה שרוב הדגש שאפל שמו זה על משחקי מוביל, שזה אחלה. ה-15 ו-15 פלוס קיבלו את ה-A16 ביוניק, המעבדים של האייפון 14 פרו ופרו מקס משנה שעברה, ואם לומר את האמת, זה סבבה לגמרי, אלה מעבדים חיות. ועכשיו למצלמות. ה-15 ו-15 פלוס קיבלו מערך חדש שכולל חיישן 48 מגה פיקסל, שלפי מה שאני מבין, זה פחות או יותר אותו חיישן שהיה לנו ב-14 פרו ופרו מקס, שזה לא רע בכלל. זה אומר שזה בעצם הדור הראשון של חיישן 48 מגה פיקסל של אפל. הם כמובן משתמשים בחיישן הגדול בכדי לייצר עוד עדשות. זה לא באמת עדשות, אל תתנו להם לבלבל אתכם, יש פה למעשה שתי מצלמות ושתי עדשות. כל מה שאתם רואים בין לבין זה זום דיגיטלי. מה שנחמד הוא שניתן לצלם במצב 48 מגה פיקסל ואז לקבל את מלוא הרזולוציה, אבל במצב הרגיל התמונות יהיו 24 מגה פיקסל במקום ה-12 מגה פיקסל שהיה עד היום, שזה בהחלט חביב. בדגמי הפרו זה קצת יותר מורכב. לשניהם יש 3 מצלמות וחיישן ליידר, אבל רק בדגם הפרו מקס יש לנו את העדשה החדשה עם זום אופטי פי 5. גם פה אפל מנסים להציג את זה כאילו יש כאן 7 עדשות, זה לא ככה, יש כאן רק 3 עדשות, וכל השאר זה זום דיגיטלי. אולי הם באמת הצליחו לייצר איזשהו זום דיגיטלי שהוא ממש ממש טוב, אבל את זה אנחנו נגלה רק כשהטלפונים יגיעו אלינו, שזה יהיה בקרוב. גם ב-15 פרו וגם ב-15 פרו מקס נמצא חיישן ראשי 48 מגה פיקסל בדור השני שלו, עם מייצב סנסור שיפט, המייצב של החיישן, וגם פה יש את העניין הזה שאחרי העיבוד נקבל תמונות עם 24 מגה פיקסל במקום ה-12 מגה פיקסל שהיה בדור הקודם. אבל בכל מקרה, רק ה-15 פרו מקס מגיע עם מצלמת הפי 5, שמגיע גם עם חיישן גדול יותר ב-25% ממה שהיה בדור הקודם, עדשה המאוד מעניינת שמגיעה עם עיצוב שכולל פריזמה מרובעת, שבה בעצם האור משתקף 4 פעמים עד שהוא מגיע לחיישן, שזה נראה ממש מגניב, ובנוסף יש כאן מערך סנסור שיפט 3D בשלושה ממדים שזז ממש לכל הכיוונים. הם גם הצליחו לעשות צמצם 2.8 בעדשה טלה, שזה בהחלט מרשים. בנוסף לכל זה, ברמת התוכנה ניתן עכשיו להפוך תמונות רגילות למצב פורטרט גם אחרי שצילמנו אותם. מצב פורטרט עובד הרבה יותר טוב עכשיו, והוא גם נותן לנו את האופציה לערוך את המיקום של הפוקוס אחרי הצילום, וכמובן שאפשר לצפות לעיבוד תמונה חדש, בתקווה גם הרבה יותר טוב. בצילום וידאו, האייפון 15 פרו יכולים לצלם בספשייל וידאו, שזה בעצם הוידאו בתלת מימד שניתן לצפות בו באפל ויז'ן שאמורים לצאת בעתיד, שזה דבר סופר מעניין, לצלם סרטוני תלת מימד מהטלפון, לא יכול לחכות לראות איך זה באמת נראה. ברמת המחירים, רק בדולר, כי עדיין אין מחירים בשקל, ה-15, 15 פלוס ו-15 פרו נשארים באותם מחירים משנה שעברה, ומתחילים מגרסה של 128 גיגבייט. ה-15 פרו מקס עלה ב-100 דולר ל-1199 דולר, אבל גרסת הבסיס שלו 256 גיגה, ככה שזה לא בדיוק עליית מחיר, זה פשוט אומר שאין את הגרסה הזולה. אלה בגדול הפיצ'רים העיקריים בגרסת האייפון 15. כמובן שהם יגיעו, אז נבדוק אותם לעומק, ובטוח שנגלה עוד הרבה מאוד דברים. אבל יש גם אפל וואץ'. האפל וואץ' סדרה 9 עדיין נראה בדיוק אותו דבר, בדיוק אותו עיצוב, אין הבדל, אבל הוא קיבל מעבד חדש, S9, שכולל 60% יותר טרנזיסטורים ממה שהיה לנו בדור הקודם, ו-Neural Engine בשעון, שזה ממש מגניב. הוא מגיע עם מסך בהיר יותר, עד 2000 ניץ, כמו האפל וואץ' אולטרה הראשון, שזה מאוד בהיר. סירי באפל וואץ' תהיה עכשיו הרבה יותר יעילה, וניתן יהיה לשאול אותה שאלות, או לבקש ממנה דברים יותר מורכבים, כמו נגיד לשאול אותה כמה ישנו הלילה, וכל מיני דברים כאלה. בנוסף, אפל וואץ' סדרה 9 מקבל תמיכה באולטרה ווייד בנד, שזה אותם תדרים נמוכים שבהם משתמשים בשביל למצוא את ה-Find My, נגיד ב-AirTags או ב-AirPods, שזה מגניב. וכנראה שלאפל לא היה יותר מדי מה לחדש, אז הם שיווקו את הפיצ'ר הנגישות של הדאבל טאפ, שלמעשה היה קיים באפל וואץ' כבר די הרבה זמן, רק שעד עכשיו הוא כנראה היה חבוי בהגדרות של הנגישות, ועכשיו הוא כאילו עלה לקדמת הבמה, שזה כאילו מגניב, אפשר לתפעל את האפל וואץ' בלעשות ככה. האפל וואץ' אולטרה מגיע בדור השני שלו, ולא, הוא לא מגיע בצבע שחור, שזה ממש מבאס. הוא כן קיבל את כל החידושים כמו באפל וואץ' סדרה 9, ובנוסף לזה הבהירות שלו היא עוד יותר חזקה ומגיעה ל-3000 ניץ, שזה מרשים ביותר. חלק משמעותי מהאירוע נתן מקום להגנה על הסביבה במערכון ש... סוג של חביב, אפל הצליחו להעביר הרבה מאוד נתונים שהם די משעממים על כמה שהם משתדלים להיות ירוקים. חלק מהמהלך הזה של להיות יותר ירוקים הוא למעשה להיפרד מכל מוצרי האור, רצועות, קייסים, ארנקים וכו', ואפל הציגו חומר חדש שנקרא Fine Woven, שעדיין לא ממש הבנתי מה הקטע שלו או איך הוא מרגיש, אבל אני בעיקר מקווה שהוא יותר עמיד מהסיליקון ובטח מהאור, אגב סיליקון עדיין יש. אז זה אירוע ספטמבר של אפל עם כל המוצרים החדשים. אפשר להגיד שאין כאן יותר מדי הפתעות ושיש קצת אכזבות. בסופו של דבר,
שוב, זה די ברור שאנחנו נמצאים בפיק של הטכנולוגיה, והשינויים והעדכונים הם מאוד מינוריים יחסית למה שהיינו רגילים לחוות בעבר. עם זאת, אני כמובן עדיין מאוד מתרגש לקראת האייפון 15 פרו, ואני יכול לספר לכם שאני טס לארצות הברית גם השנה להביא אותם. אז תנו סאב לערוץ, תנו לייק לסרטון, ונתראה בסרטון הבא. ביי!